בשנת תש"י לפני 45 שנים עלה על כס נשיאות חב"ד האדמו"ר השביעי, הרבי מנחם מנדל שניאורסון. במאמרו הראשון ביאר הרבי את פעולתם של שבעה צדיקים שהחלו להוריד את עיקר השכינה מהרקיע השביעי. כך אנו, המשיך הרבי במאמרו, נזכה לפי כל הסימנים ומצד היותנו דור שביעי וכל השביעין חביבין, להוריד את עיקר השכינה לעולמנו הגשמי בביאת משיח צדקנו. ברוך הבא! בי"א ניסן שנת תרס"ב נולד ברוסיה בנם בכורם של המקובל האלוקי רבי לוי יצחק שניאורסון והרבנית חנה, ושמו מנחם מנדל. רבי שלום בר, האדמו"ר החמישי בשושלת חב"ד, שמח מאוד משהתבשר על האור שזרח, והורה להכין עבור הרך הנולד טלית קטן, כיפה וספל לנטילת ידיים. על הלכי המחשבה בהם היה נתון מנחם מנדל בילדותו ניתן ללמוד במכתב נדיר שכתב לאחר עלותו על כס הנשיאות, וזה לשונו: מיום הולכי לחדר ועוד קודם לכן התחיל להתרקם בדמיוני ציור הגאולה העתידה, גאולת עם ישראל מגלותו האחרון, וכחלק מעתיד מזהיר זה וכחלק מגאולה זו יהיה נשיא זה מלך, לא נשיא שבט, אלא שאין על גביו אלא השם אלוקיו. בשנת 1923 נוסע מנחם מנדל לעיר רוסטוב ונפגש לראשונה עם מי שעתיד להיות חותנו ורבו שנים רבות, האדמו"ר יוסף יצחק, נשיאה השישי של חסידות חב"ד. תחת השלטון הקומוניסטי המאיים פעלו האדמו"ר יוסף יצחק והרב מנחם מנדל במסירות נפש לשמור על הגחלת היהודית ברוסיה. חדרים, ישיבות ובתי כנסת הוקמו בסתר בכל עיירה ועיירה בשליחותו של האדמו"ר מלובביץ'. בחודש תשרי 1929 עוזבים האדמו"ר יוסף יצחק ומשפחתו את רוסיה. הרב מנחם מנדל מתעכב מעט ברוסיה ולתקופת החגים שוהה בבית הוריו. זאת תהיה פגישתם האחרונה של האב והבן. לאחר החגים עושה הרבי מנחם מנדל את דרכו אל מחוץ לגבולות רוסיה ומצטרף אל האדמו"ר יוסף יצחק בריגה, בירת לטביה. עד מועד חתונתו עובר הרב מנחם מנדל לברלין שבגרמניה. בברלין נרשם הרבי ללימודים אקדמיים. ההשגחה העליונה הועידה למנהיג העתידי של עם ישראל לתפקיד מורה נבוכי הדרך בחשכת הגלות. בי"ד כסלו 1929 באו בברית הנישואים הרבי מנחם מנדל והרבנית חיה מושקה בעיר ורשה שבפולין. 1939, מלחמת העולם השנייה, הנאצים נכנסים לפולין. האדמו"ר יוסף יצחק, אשר גר בתקופה ההיא בפולין, ניצל מתופת המלחמה בניסים גדולים ומגיע לארצות הברית. הרבי מנחם מנדל והרבנית היו באותם ימים בעברי פי התופת כאשר ישבו בפריז. שנה תמימה היו הרבי מנחם מנדל והרבנית תחת השלטון הנאצי. במשך שנה זו המשיך הרבי בעבודה הקדושה של הרבצת תורה ליהודים נדכאים, עידודם וחיזוקם באמונה ובביטחון בהשם. לאחר נדודים ותלאות רבות ניצל הרבי מנחם מנדל בניסים גדולים מעמק הבכה האירופי, ובכ"ח סיוון 1941 הגיעו הרבי מנחם מנדל והרבנית לארצות הברית. בעשור השנים שבין 1941 ל-1950 מטיל האדמו"ר יוסף יצחק על חתנו הרבי תפקידים חשובים בעניין הפצת מעיינות התורה והחסידות ברחבי העולם. ביום שבט 1950 נפטר האדמו"ר יוסף יצחק. האדמו"ר אשר מסר נפשו למען יהדות העולם החזיר את נשמתו לבוראו, אך לא טרם ידע כי עתה יזכה עם ישראל למנהיג, מנהיג אשר עוצמתו, גדולתו, אהבת ישראל שבו לא ידע היהדות מעולם. ביום שבט תשי"א 1951 מקבל הרבי מנחם מנדל באופן רשמי את שרביט ההנהגה. במאמר הראשון סולל הרבי את הדרך בה ילכו עדת שליחיו בפרט ועם ישראל בכלל. במאמר מסביר הרבי שעבודת השם צריכה להיות באופן של למעלה מטעם ודעת, ותפקידנו להכין את העולם כולו על ידי נר מצווה ותורה אור לגאולה האמיתית והשלמה. הרבי החל נוהג את נשיאותו ביד רמה, ובתוך זמן קצר מצליח לבצע משימות אדירות.
שליחיו של הרבי החלו להתפזר על פני כל כדור הארץ, לקרב לבבות ולהצית את הניצוץ האלוקי החבוי בכל יהודי על ידי נר מצווה ותורה אור. לא חולף זמן רב ואותם שליחים הופכים לגרעין המרכזי של חיים יהודיים במקום שליחותם. מקימים בית חבד, בית כנסת, מקווה, בית ספר יהודי, ואלפי יהודים מתחילים להתגבש ולהתלכד סביב אותו שליח של הרבי. אמר רבי יוחנן, אפילו בשביל צדיק אחד, העולם מתקיים, שנאמר וצדיק יסוד עולם. כל השפע יורד מלמעלה, בגשמיות וברוחניות. כל זה עובר ונמשך דרך צדיק זה. כמו שנאמר על רבי חנינה בן דוסה, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. ובדורנו זכינו לרועה נאמן, הרבי שליט"א מלובביץ', משיח השם, המשפיע לכלל עם ישראל שפע בגשמיות וברוחניות, באופן שלא ידע עם ישראל שפע כזה מעולם. אלפי יהודים אשר היו במצוקה גשמית ורוחנית נושעו, הודות לתפילותיו וברכותיו של הרבי. בד בבד עם פעילותו האדירה בבעיות השוטפות של עם ישראל, ממשיך הרבי בהרחבתה ובהפצתה של תורת חסידות חב"ד. את דבריו נושא הרבי בהתוועדויות הנערכות בבית מדרשו הגדול. כל שיחותיו ודברי תורתו נדפסים באגרות הנקראות דבר מלכות, והן נלמדות בחוגים רבים ברחבי העולם על ידי מיליוני יהודים. הודות לכלי תקשורת אלה, הרבי הוא גדול מרביצי התורה, לא רק בדורנו אלא גם בכל הדורות. טרם היה גדול בישראל שדברי תורתו הגיעו לכל כך הרבה יהודים ברחבי העולם. אין גם תקדים בכל תולדות עם ישראל לכך שתלמיד חכם אחד חידש ולימד והדפיס כמות עצומה כזו של תורה בכל פרדס התורה. למעלה מ-200 כרכים נתפסו עד היום מתורתו, ובהם חידושים נפלאים בש"ס, ברמב"ם, פסקי הלכות ומנהגים, עיונים בקבלה וביאורים בחסידות, והכל בעומק נפלא. וכמאמר המשנה, כל העוסק בתורה זוכה לדברים הרבה, אוהב את הבריות, משמח את הבריות, ונהנים ממנו עצה ותושייה. ואכן גדולי ישראל, אישים מפורסמים, ביניהם גויים וכלל עם ישראל, זכו לעצה ותושייה מהרבי בנושאים מגוונים, למעשה בכל, בנושא ביטחון, כלכלה, בריאות, מדע ועוד. מאז שבירכת אותנו, העיתון רק מצליח וגדל והולך. והיות והרבי שולט באופן מוחלט בכל שטח מדעי, בפיזיקה, בכימיה, בביולוגיה. פרופסור ברנובר מציג לפני הרבי המצאה חדשה ליצירת חשמל, שיטה זולה, יעילה ונקייה יותר. ודבר עוד יותר מדהים, שהרבי הצביע על שני מספרים שהזכרתי במשך הדיווח שלי, ואמר שהמספרים האלו לא יכולים להיות נכונים, אחד לא תואם את השני. ואז הצוות שלי תרח במשך 8 חודשים עד שגילינו את הטעות. הרבי הצביע על הטעות תוך שניות ספורות, כאשר לא היה לו לא עיפרון ולא נייר, רק לפי הראייה המיוחדת של צדיק. התכונן למלחמה. כאן שידורי ישראל מירושלים. שלום רב. בימים שקדמו למלחמת ששת הימים היה עם ישראל בעולם כולו במעצב רוח קודר. והנה שבוע לפני פרוץ המלחמה ביום ל"ג בעומר, דיבר הרבי לפני עשרות אלפי ילדים ובני נוער, ובשיחתו הבטיח בצורה ברורה כי הקדוש ברוך הוא יוציא את עם ישראל מהמצב הקשה בניצחון גדול, בניסים ונפלאות. 10 ימים לפני המלחמה, ידיעות אחרונות, האדמו"ר מנחם מנדל שניאורסון שופע כולו ביטחון שישראל תינצל מכל רע, וידה תהיה על העליונה. עיתון הארץ, הרבי מלובביץ' שולח מברק עידוד ומצפה לבשורות טובות, בטוב הנראה והנגלה. מיד עם פרוץ המלחמה, כשהערבים התפרעו בניצחונותיהם ושידורי ישראל שמרו על שתיקה, הרגיע הרבי ואמר כי המצב אינו כפי המפורסם בכלי התקשורת, והוסיף, הכותל המערבי יהיה בקרוב בידינו. בזמן מלחמת ההתשה ראה הרבי סכנה עצומה בהסכם הפסקת האש,
הוא טען כי המצרים יפרו את ההסכם תוך 24 שעות ויקרבו את הטילים לתעלה. על קו בר לב אמר הרבי לאלוף יריב ולמפקדים ישראלים שקו זה לא ימנע מהמצרים לצלוח את התעלה והוא נטול כל ערך. ומלחמת יום הכיפורים הוכיחה עד כמה צדק. בדרום המצב קשה ובצפון... בתקופה שקדמה למלחמת יום הכיפורים יצא הרבי בקריאה לשליחיו לדאוג לכך שבחופשת הקיץ יקבל כל ילד יהודי חינוך תורני. ההדגשה הייתה על ילדים קטנים. ובערב יום הכיפורים מברך הרבי כי עם ישראל ינצח במלחמה. למנוע מאיתנו קטסטרופה... לאחר פרוץ המלחמה מתפרסם בעיתונות. הרבי חזה את תחילת הקרבות ואף כיצד הסתיימו. מתברר מאיגרת ששלח ערב יום הכיפורים. האינטיפאדה. כבר בזמן הסכמי קמפ דיוויד, כאשר דיבר הרבי בתוקף נגד ההסכם ונגד דיבורים על אוטונומיה, עוד לפני שמישהו חלם על אינטיפאדה, אמר הרבי, רק כתוצאה מהדיבורים על אוטונומיה, כבר תתגבר חוצפתם של הערבים ביהודה ושומרון, שיכריזו מרד גלוי נגד הממשלה, המשטרה והצבא, השתוללו בחוצות ויפגעו ביהודים רחמנא ליצלן. הקומוניזם, כבר לפני 27 שנים ניבא הרבי שהשלטון הזה יגיע לקיצו. והרבי קרא לי וציווה להודיע אם מישהו אוכל להגיע באמצעות טלפון במוסקווה וערים אחרות בברית המועצות, שמכאן ואילך המצב ילך וישתפר ולא יעבור הרבה זמן עד שכולם מי שירצה ייצאו לחופשי. וזה היה שבוע אחרי שגורבצ'וב המפורסם עלה לשלטון. בכלי התקשורת בעולם מתפרסמות תחזיות שחורות. המנהיג החדש בקרמלין יהיה עוד יותר קשוח. העולם צריך להתכונן לזמנים הקשים. ב-1987 קורא הרבי להקים פרויקט לקליטת עולים מברית המועצות ולהכין עבורם מקורות תעסוקה. ואז בשנת תש"ן 1990 התממשו כל נבואותיו וניסים גדולים התרחשו ברחבי העולם. המשטרים הקומוניסטיים מתמוטטים. שערי רוסיה נפתחים וגלי עלייה של מאות אלפי יהודים מגיעים לארץ הקודש. כניתות לקיבוץ גלויות שעתיד להיות בקרוב, כאשר קהל גדול ישובו הנה. לפני כ-3 שנים מבקר גורבצ'וב בארץ ובפגישה עם פרופסור ברנובר הוא שומע שכבר ב-1985, שבוע אחר עלייתו לשלטון, ניבא הרבי שהקומוניזם מתמוטט ושערי רוסיה ייפתחו ליהודים. אין לי מילים לתאר את התדהמה של הגוי הזה גורבצ'וב. והוא אמר דבר מאוד מעניין, הוא אמר, זה לא ייתכן מפני שבאפריל 85, לי, הוא אומר גורבצ'וב על עצמו, לא הייתה שום תוכנית. הגעתי לאיזושהי תוכנית רק שנה אחרי זה, וגם בסופו של דבר התוכנית שלי לא התממשה כי רציתי לשמור בעצם על קומוניזם וכך הלאה. אז מה המסקנה מכאן? הרבי בדרך נבואה רואה דברים שאפילו לא נולדו בראש של אותו גוי שצריך לבצע את הדברים. מלחמת המפרץ. איומיו של סדאם חוסיין הדירו שינה מעיני רבים. ואז שוב הוכח שבשעה שכל המומחים לביטחון וראשי האומות עובדי עצות, ניסה כל אחד בגאון וברמה. קולו של הרבי מלובביץ' המבשר לעם ישראל, בניי אל תתייראו, ארץ ישראל הוא המקום הבטוח ביותר, לא תהיה מלחמת גזים, ומכל המלחמה הזאת תצמח גאולה לעם ישראל. ואכן אירועי מלחמת המפרץ טעמו בדיוק לכתוב במדרש ילקוט שמעוני, ואומר להם המלך המשיח, בניי אל תתייראו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם, מפני מה אתם מתייראים? אחד מחסידיו, קצין בצבא האמריקני, אמר הרבי שעד פורים הוא כבר יהיה בחזרה בבית. ניסי ניסים הראו במלחמה זו כשבניינים שלמים קרסו מפגיעת טילי הסקד, אך איש לא נפגע. בפורים הודיעו כי אפשר להחזיר את מסכות האבח לארון, והתברר שארץ ישראל היא המקום הבטוח ביותר. נבואות הרבי משיח השם התקיימו כמו תמיד בשלמות, ושרשרת האירועים התרחשו בדיוק כפי שתוארה מלחמה זו במדרש ילקוט שמעוני. בשעה שמלך המשיח בא, הוא משמיע להם לישראל ואומר, הנביאים, הגיע זמן גאולתכם.
על בריאת העולם כתוב בספר בראשית, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. אומרים חז"ל, זוהי רוחו של מלך המשיח. ומאז בריאת העולם, התכלית של כל מעשינו ועבודתנו, היא להביא לימות המשיח. שאז יתגלה מלכות השם בעולמנו הגשמי, ותושלם כוונת הבריאה. וכמו שכתוב במדרש תנחומה, נתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. כלומר, נתבע הקדוש ברוך הוא שהעולם הזה, הגשמי, יהיה דירה לא יתברך, דירה שבה ישכון ויתגלה במלוא עוזו ותפארתו. להתגלות מלכות השם נזכה בגאולה האמיתית והשלמה, ככתוב בנבואת ישעיה, ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו כי פי השם דיבר. אז נראה בראייה חושית את האלוקות המהווה את העולם. לא תהיה שום מציאות של רע בעולם, ותתחיל התקופה של מתן שכר לעם ישראל. במשך כל שנות נשיאותו דיבר הרבי מלך המשיח בדבר היותנו דור אחרון לגלות, ובמילא דור ראשון לגאולה, אלא שבשנים האחרונות דיבר הרבי על הגאולה הקרובה לא רק בנימה של תקווה, איחול ותפילה, אלא באופן של הבטחה, כי על דבר ודאי העומד להתרחש כל רגע, ללא כל צל של ספק. ואת זה ביקש מלך המשיח לפרסם בכל העולם. ביות זין תמוז תשנון א' אומר הרבי, ודאי וודאי, ללא כל ספק וספק ספקה, שכבר הגיע זמן הגאולה. בעומדנו קרוב ממש לפני הגאולה, צריך כל יהודי להתרגל לגאולה, ולהציב את עצמו במצב ורגש של גאולה. Gali sohnu, kuyi gali sohnu, bekoroi, bekoroi, bekoroi. Kuyi gali sohnu, kuyi gali sohnu, bekoroi, bekoroi, bekoroi. Kuyi gali sohnu, kuyi gali sohnu, bekoroi, bekoroi, bekoroi. Kuyi gali sohnu, kuyi gali sohnu, bekoroi, bekoroi, bekoroi. Bikam betni de heino. בארבע כאן בוי סעורס חבר עם כל איש רואה ונוי מרו עומד ביקם